מלחמה של חיילים, פשוט כל העולם יבוא, פשוט בהתחלה כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל, בסופו של דבר מה שיקרה זה ככה, כולם יתאחדו ולחמו נגד עם ישראל, ובעם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים, כמה מיליון אנשים ימותו, מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות? אלה שמרו תורה ומצוות, תלוי אם עשו תורה ומצוות. יש כאלה שהיו דתיים, אבל לא היה כזה אכפת להם, הם חפיפניקים כאלה, אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה וגמול חסדים, אז הוא ינצל. איך הוא ינצל? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו, בחודשים הקרובים. בחודשים הקרובים. יש מצב אבל אי אפשר חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הוא הולך להיות? אני יודע איך אתה אומר את זה. ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל אני יודע רק משם. מה אנחנו נמצאים עכשיו? במה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבל, לפי מה שאני הבנתי. זה בטוח יקרה הגאולה בחודשים הקרובים? בטוח יקרה בחודשים הקרובים. אין איזה צד שאולי לא? יש צד שאם כולם יחזרו בתשובה זה לא יקרה. זה לא יקרה? לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים לא. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא בכל מקרה? תבוא בכל מקרה. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצוות. בכל מקרה יהיה. אבל אם יעשו עבירות אז זה יעבור בדרך אם יעשו עבירות זה יבוא בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה אז זה יבוא בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה מה. עכשיו לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו זה בכלל לא טוב. כאילו לא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה יהיה מעורב במלחמה הזאת. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה, כולם. כל הגויים, כל העמים, כולם ישתברו נגד עם ישראל וילחמו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה יתחיל, מי שיצא למלחמה זה יהיה מישהו שנקרא גוג, לפי מה שאני הבנתי למעלה, רק למעלה הבנתי. קוראים לו גוג. כן, הוא נקרא גוג. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרשם? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. נשיא אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שיתחיל את המלחמה הזאת והוא יביא את כל הצבא שלו והוא יתחיל את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא התייחסו אלינו פשוט ירצו. כולם יחמו אחד נגד השני כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה של הדברים הרעים ייקח שבועיים. כל הדברים הרעים ייקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר רע? בשבועיים האלה דבר רע זה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע הרע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו לומד תורה ועושה גמול חסדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? עלה רבי אליעזר הגדול יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. חיילים בחיילים, מה זה? חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא, פשוט בהתחלה כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה ככה, כולם יתאחדו ולחמו נגד עם ישראל, ובעם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון אנשים ימותו. מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות? אלה שמרו תורה ומצוות, תלוי אם עשו תורה ומצוות. יש כאלה שהיו דתיים, אבל לא היה כזה אכפת להם, הם חפיפניקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה וגמול חסדים, אז הוא ינצל. איך הוא ינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה. מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה, ככה אני רואה את זה בסרט קדימה. וזה בשניות אתה רואה את זה כאילו, וזה מלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה, פשוט באלפית שנייה, הראו לי את זה, וראיתי כל שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, שהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה, ראית סרט? ראיתי סרט. בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, אני ראיתי פשוט שכולם יעברו נגד עם ישראל, ויעברו נגדנו, ולחמו נגדנו גם. אנחנו צה"ל כאילו יצליח להדוף את זה ליומיים לפי מה שאני ראיתי, ואז
פשוט כולם יעברו אותנו, ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא, ואז מה שיקרה... רגע, שאני אבין, במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים לא. אין צה"ל. אין צה"ל. אז הכל פתוח. הכל פתוח. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה. מי יצטרף אליו? להצטרף אליו, איראן תצטרף אליו. איראן? כל רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האומות, ממש כולם. כולם, כל 70 אומות שעברו לפני, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם יעשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים, פשוט יחטפו אותם. אז איפה האנשים שלנו? כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא ישמעו אותם, כאילו, ויענו אותם וכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא פשוט, כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים, בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, כאילו לעיני כולם, לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים, והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא. מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס ניצל. תבינו, ממה הוא ניצל? עוד מעט אני אסביר לכם. אז כאילו אז פשוט נפתח ההר וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום משהו... לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא. אטום? לא. מה? יעלו, בהר הזיתים יש קברות, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה ואחד מפה, וזה ייבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט המשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוזר בו, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה בו. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן, והוא לא עשה בו, הוא לא עשה עבירות. מאז שהוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד, מכירים אותו ממש טוב, הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו, המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה, הוא יהרוג אותו והוא אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי כן, הוא יקרא בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהחזקים הזה בקע לשתיים, אז המשיח יעמוד בפתח, אבל הוא לא יראה מי דתי, אם יש לו זקן, מה שהוא יראה זה... הוא יראה לפי הקדושה שלו, הוא יריח את הבן אדם, הוא יריח אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה כאילו, אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את זה. לא ידעתי את דברים האלה, לא ידעתי, אין לנו לא מושג. קראת ספרים על זה, כלום? שום דבר. לא, הוא לא... הוא לא בחור ישיבה. שכן, יצא ביום ההוא לחם מקרא ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה גג גדולה מאוד ומש חצי הר צפונה וחצי נגבה. כן, זכריה הנביא, הוא היה מזמן. וזה בוודאות יקרה אם גם ימשיכו ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה בוודאות מה שיקרה. בוודאות. עכשיו, שאלה פה מישהי שאלה טובה ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יעבור בבול. קודם כל זה כבר התחיל. התחיל? לפני שראיתי זה התחיל בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. כ"ז באלול, שנה שעברה, תשע"ה. השנה הזאת כאילו, כן, שנה אנחנו שעברה. בתשע"ה כבר. אז זה התחיל בשם, 3 ימים לפני ראש השנה התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה על התחלה, מה שיקרה זה יהיה יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שפתאום יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם שהתפרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו להילחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יעברו נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה שם. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאלת? אין מתחים. מחזיר בתשובה או משהו? חמד הכוכבים שכח? מה התפקיד של המשיח? שכח. אנחנו כולם עכשיו שמעת, אתה באמת יורד תפקיד? כן, כאילו, הוא לא יודע מה שהוא המשיח.
הוא לא יודע שהוא המשיח. דבר למיקרופון. דבר למיקרופון. אתה לא יודע? לא. הוא מחזיר בתשובה כיום? יכול, כן, הוא מחזיר בתשובה, זה מישהו שמחזיר בתשובה, שעושה כאילו בן אדם גדול, בן אדם הוא גדול. עובר הרבה, כאילו, בוא נגיד ביזיונות, על מנת לחזק את העם היהודי. מה זה? הוא עובר הרבה ביזיונות על מנת לחזק את העם היהודי. אין לי מושג, אני לא יודע. אני רק יודע שזה בן אדם שחזר בתשובה, שלא עשה עבירות בכלל, הוא בן אדם גדול, ושהוא יהיה המשיח, כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שזה הוא. היה חילוני. המשיח חוזר בתשובה אומר, הוא אדם שהוא מחזיר בתשובה וכולם מכירים אותו. כן. וזה... המשיח חוזר בתשובה אומר, הוא אדם שהוא מחזיר בתשובה וכולם מכירים אותו. כן. וזה יהיה הפתעה שהוא... אנחנו רוצים להמשיך עוד קצת, מה שאתה אומר, ראית קדימה, אז רבותיי, התחלנו להבין לי פה כמה דברים. א', בכ"ז באלול התחיל מלחמת גוג ומגוג, זה במינון כנראה קטן, עד שיקרה איזושהי תקרית, וזה יתפרץ למלחמה כלל עולמית, וזה יהיה הסימן האחרון. בהתחלה אנחנו נהיה מחוץ למלחמה, אבל אחר כך כולם יתאחדו עלינו, וילחמו בנו כי ירצו את ירושלים. עכשיו, אתה אומר, אתה פשוט אמרת את זה לא לפי הסדר, אני מנסה לעשות סדר. ילחמו נגדנו, צה"ל מחזיק יומיים. מחזיק יומיים, זה הכל. אחרי זה אין צבא. אין צבא. אין צבא. ואז הם נכנסים. הם נכנסים. חוטפים אנשים. חוטפים אנשים, הורגים אנשים. רקטות, טילים, מה שאתם רוצים. רגע, עכשיו בוא נגיע לקטע הזה של רקטות וטילים. כן. שמעתי בהרבה מקומות, וגם יש נבואה כזאת, על אטום. על אטום, באמת יהיה אטום, אבל האטום הזה יהיה אטום קטן ולא גדול, והוא פשוט הקדוש ברוך הוא יעצור אותו בשמיים, הוא לא ייפול. זאת אומרת, יראו עלינו פצצת אטום, כן, יכול להיות. השם מקפיא את זה בשמיים. מקפיא את זה בשמיים. ואחרי כמה זמן, אחרי כמה שבועות, הוא ייפול, אבל הוא ייפול רק על ערים מסוימים, 2 ערים מסוימים, תל אביב וחיפה. רק על תל אביב וחיפה יהיה פצצת אטום. כן. 2 ערים בערב. אוקיי, ועכשיו הם נכנסים, הם כובשים? מה, הם כובשים לגמרי, ממש כובשים, הכל. ונכנסים עד? ונכנסים עד ירושלים, ממש. עד ירושלים. אבל בירושלים יהיה קליטה, כאילו, כל מי שרוצה להתנצל רק בירושלים. במצד שני גם שם היה מלחמה, אז מי שזוכה יזכה, מי שלא, לא. מי שעושה תורה ולומד ועושה מצוות וזה, אז הוא ינצל. זאת אומרת, צדיקים שהם מחוץ לירושלים, הם יגיעו לפה וינצלו, הם יגיעו פה ויצלו. ורשעים שבתוך ירושלים לא ינצלו. זאת אומרת, זה לא המקום, זה הבן אדם, זה המעשים שלו. כן, כן. ואז הר הזיתים נבקע. נבקע לשתיים. ומשיח עומד שם, משיח עומד בכניסה. והוא לא שופט לפי בגדים. הוא לא שופט לפי בגדים, הוא שופט לפי הפנימיות של הבן אדם, הוא יודע מה יש בכל בן אדם, בן אדם מה הפנימיות שלו, מה הוא באמת. יש פסוק שאומר, בעריכו יראת השם. לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו יוכיח, כי אם בעריכו. הוא מריח יראת שמיים ויודע מי אתה, ואז לזה הוא נכנס, מי שנכנס, אז מה זה? זה כמו... זה יענו, כן, חדר ביטחון, בדיוק. אחרי זה מה שיקרה, לא אמרתי לכם, מה שראיתי שיקרה, אחרי שבקר הר הזיתים ומי שיזכה להיכנס, אבל מי שלא, הקדוש ברוך הוא יבוא, הוא בעצמו יבוא. הוא יבוא בעצמו, הוא יהיה חלוק ענק, על החלוק שלו פשוט יהיה כתמי דם. הכתמי דם האלה זה כל היהודים שמתו בכל הדורות של עם ישראל, שמתו, שהגויים הרגו אותם. רק בגלל שהם יהודים. רק בגלל שהם יהודים, כן. והקדוש ברוך הוא יבוא והוא ינקום בכל הגויים. והבנתי גם שיש פסוק, גם קראתי את הפסוק הזה שאומר אין נקמות, השם אין נקמות תופיע, אני מנסה סופר את הארץ שגמול על גיל. אז הבנתי שהפסוק הזה גם זה על זה, והכל הבנתי למעלה, שתבינו, הכל הבנתי את זה למעלה. טוב, עכשיו בואו רק נשאל שאלה גויים, אבל מה שיותר מעניין זה אנחנו. השם נוקם בגויים, אתה יודע באיזה דרך? מה שיקרה פשוט בכמה דקות זה יקרה, פשוט יעבוס הכל, פשוט אתה רואה, ראיתי את זה מלמעלה, ראיתי פשוט כל הבניינים, כל המקום פשוט טיפלו, התמודדו, כל מדרגה, כל חומה, הכל פשוט טיפול. התמוטט, פשוט הכל התמוטט, פתאום. לא ראית שחזרה בתשובה שיש? מה? חזרה בתשובה? שלא יהיה את הדבר הזה? יכול להיות יכול להיות שהם יעוררו את זה, יחזרו בתשובה, יש את הפרק. עכשיו מדרגה? כן, מה זה מדרגה? מדרגות, כמה מדרגות, בבניינים, הכל. אבל רק במקומות מסוימים, רק אם יש מקומות של למשל צדיקים, אז לא יקרה הדבר הזה, לא יקלו המדרגות והחומות. זה יהיה רק בישראל או בכל העולם? זה יהיה בכל העולם. בכל העולם. אז הנביא אומר, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה וכל הרמס הרומס על אדמה וכל האדם אשר על פני אדמה ונהרסו הערים ונפלו המדרגות וכל חומה לארץ תיפול. מתאים? הנה.
מתאים? אז אפשר לשאול שאלה? דוגמה, בראש שנה דוגמה הולכים לאומן, לא יודע, רבינה, כאילו אומרים שהוא מציל את הנשמות וכל זה, כאילו, יש דבר כזה, כאילו, שאתה אומר שהמשיח כאילו יסנן אנשים, כאילו, הצדיק הזה כאילו מציל את, כאילו, איך זה הולך? הוא מציל לאנשים, כאילו, אם הוא... מי שתפס את העניין ברצינות, אתה אומר. כן. זאת אומרת, הכלל הוא כלל כזה, זה לא משנה איך אתה גר ולאן אתה הולך, זה תלוי רק מה אתה עושה. ואחרי זה, אחרי המלחמה הזאת, ימותו הרבה מאוד אנשים, אני לא יודע בדיוק להגיד לכם את המספר בדיוק. אתה יודע. אף אחד לא. ימותו הרבה מיליונים של יהודים, וגם באותה כמות, בדיוק באותה כמות ימותו גויים. אותה כמות שימותו היהודים, ימותו גם הגויים. אותו דבר בדיוק. מי לא ימות מהגויים? מי יזכה להישאר? שמרו שמצוות בני נוח. והיהודים, מה שמעתי לכם? ששמרו את התורה, המצוות, זה. ואחרי זה נתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה, מה שיקרה פשוט, כאילו... אז רגע, נתן, יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. שכבר התחיל. יש לנו את התבוסה, הם כובשים, מגיעים לירושלים, הר הזיתים נבקע. מי שנכנס להר הזיתים זה בעצם הגנה עליו, ואז השם מופיע, והוא זה שנלחם בגויים. בדיוק. והוא בא, אתה אומר, עם חלוק וכתמי דם, והכתמי דם האלה הם בעצם כתמי דם של כל היהודים שנהרגו רק בגלל שהיותם יהודים במשך כל הדורות. כן. כמובן בית ראשון, בית שני, אינקוויזיציה, הכל לא חסר. לא חסר. כל זה. ועכשיו השם נוקם בהם ופשוט מחסל אותם. וחסר. ונותן לאובמה קבר פה. בישראל. בישראל. פה בישראל, כן. אוקיי, עכשיו, מה השלב הבא? השלב הבא יתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה. ייקח זמן עד שהכל יתחיל. קודם כל יהיה הרבה גופות, זה ייקח זמן, הרבה מאוד זמן לפנות כל הגופות. מה שיקרה פשוט בית המקדש, האור הזה שאמרתי לכם שהיה למעלה, שאני ראיתי למעלה בעצמי, הוא ירד למטה, יוריד אותו למטה. וזה יהיה האור שלו, כמו שאתה חושב שאתם רואים אור, אז יהיה אור, פשוט ככה. אז רוב היהודים ימותו? כאילו, איך זה? מה? רוב היהודים אמרו. תלוי מי. מה עם היהודים בחוץ לארץ? מה? מה עם היהודים בחוץ לארץ? עוד פעם, זה לא משנה, זה לא משנה איך אתה נמצא. זה משנה מה אתה זה לא עושה. משנה איך אתה נמצא. לא, אבל אתה אומר שהם יבואו לכאן. מה? הגויים יבואו לכאן. לא, מה עם היהודים בחוץ לארץ? מי שיוצא ומי שלא, לא. כל בן אדם לפי עצמו, אם נשארים בחו"ל... הם נשארו בחיים? מה? תלוי אם עשו מצוות או לא. אם הם עשו מצוות בגלל אז כן. אם לא, לא. אם הם נשארים, טוב. מה קורה עם כל הקברים בהר הזיתים? רבותיי, זה טעות. זה לא איפה בן אדם גר. זה כמו מישהו בא לפה מחוץ לארץ ירושלים ונכנס פה על איזה סטיקיה ואכל. אני אומר לו, תשמע, זה לא כשר. הוא אומר לי, אבל זה ירושלים. זה לא אם אתה גר בירושלים זה כשר, ואם אתה גר בירושלים אתה צדיק. אפשר להיות גם צדיק בחו"ל. הקדוש ברוך הוא לא בודק פה, לא עושה פה מבחני גיאוגרפיה, אלא הקדוש ברוך הוא מה שעושה פה, לוקח תיק אישי של כל אחד ואחד ובודק אותו. מי שזכאי יישאר ומי שחייב לא יישאר. אז זאת אומרת, לא יעזור פה שום דבר. עושים לך פה צילום רנטגן שלך ומסתכלים עליך, מי אתה? אם אתה בסדר בתורה ובמצוות, אתה נשאר, לא משנה איפה אתה. אם אתה לא בסדר, רשע יכול למות גם בכותל. וצדיק יכול גם לחיות בניו יורק. הקדוש ברוך הוא, אולי הוא לא זוכר את זה, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יאסוף את כולם לפה. ומי שזכאי הוא יישאר בחיים ויבוא בסוף לפה, ומי שלא יובד. גם הרמ"ק כותב את זה שמי שיקשה אור פה הוא יובד. אז זאת אומרת, אל תסמוך לא על מקום ולא על סגולות ולא שום דבר. אתה פשוט צריך לעשות חשבון אחד פשוט. אתה לומד תורה, שומר מצוות וגומר חסדים או לא. זה לא התקלות עם מחבלים. זה לפי מה שאני מבין ומה שאתה פה מספר, זה משהו אדיר מאוד. תבינו שזה רק לאסוף את צפון קוריאה בארצות הברית ורוסיה, זה מספיק. אני כבר לא מדבר על איראן וכמובן כל מדינות הערב שהתערבו איתם. אתם מבינים איזה כמות הולכת להיות פה? זאת כמות שצה"ל הגדול והבלתי מנוצח הוא יומיים הוא נגמר, זהו, אין צבא. יומיים, זהו זה. אין צבא, אין צה"ל, אין כלום, אין שום דבר. זה פשוט רק עושים פה ריצת בוקר ונגמר. הרי מה אנחנו? אנחנו ממש חתיכה כזאת קטנה על המפה. הם כולם כבר מסביב. השם כבר הביא אותם לפה, הם כבר נמצאים בסוריה.
האמריקאים נמצאים בסוריה, הרוסים נמצאים בסוריה, כולם נמצאים שם, שזה יבוא להתהפך חס וחלילה נגדנו, אין בעיה שהם יעשו קואליציה אחת נגדנו, וזהו, מה אנחנו יכולים לעשות? אתם זוכרים ש150 סורים, פשוט אזרחים, חצו את הגדר בגבול סוריה ונכנסו לארץ, אפילו לא הרגישו בהם. ועד שהרגישו ותפסו והחזירו ועצרו, אחד כבר הגיע לתל אביב. בלי נשק, 150 אזרחים חצו את הגבול, אף אחד לא הרגיש. תארו לכם שזה יהיה 1-2 מיליון חיילים,